טוב, אז אני אספר לכם סיפור בסיום, אומר הרב גלינסקי. כיתתי את רגליי לאיסט סייד. איסט סייד. לצד מזרח. להטרים גביר נודע להחזקת התורה. הוא הלך להטרים לישיבה, הייתה לו ישיבה בחדרה, והוא רצה להטרים לישיבה. אז הודיעו לו שבעל הבית איננו. זה דבר נפוץ. כל גביר שאתה מגיע הוא לא בבית. הוא לא בבית. ואם הוא בבית, he's not available. הוא לא פנוי, הוא עסוק. He's very busy. Try next week. Bye. מתי יהיה? אמרו לו עוד כמה שעות. טוב, הרב גלינסקי אומר, היו לי עוד כמה כתובות, הלכתי לשם, שבתי עוד פעם לביתו. בעל הבית התאחר, הוא לא נמצא. אומרים לו, מתי יהיה? מושכים בכתפיים, לא יודעים. טוב, מצאתי טלפון וטלפנתי לביתו. אמרתי, יש לי הודעה קצרה לבעל הבית. פלא פלאות, הוא עונה. הלו, נמצא עבדה, הוא בבית. אמרתי על פי דין, וואה, רב גלינסקי היה יודע לעקוץ משהו. אמר לו על פי דין, אני חייב לבקש מכם מחילה, תסלח לי. שואל אותו, למה מחילה? על מה עליי למחול? אז הוא אומר, הסברתי לו, כשהבנתי שאמרתם לבני הבית להודיע לי שאתם לא בבית, חשדתי שאתם שקרים. שמעתם מה אומר לו? הוא אומר לו, כשאני הבנתי שאתם אמרתם לבני הבית להודיע לי שאתם לא בבית, חשדתי אותך בדבר שקר. עכשיו הבנתי שטעיתי. חשדתי בקשרים, כי בעל הבית באמת לא בבית. אתה לא בעל הבית. לא אתה קובע ולא אתה מחליט. לדאבון לב, אתה מאלו שהם ברשות ליבם. יצר הרע קובע בבית הזה, לא אתה. והוא הבעלים האמיתיים, ואני מבקש מחילה שחשדתי ששיקרת. כן, אבל זאת האמת העגומה, והיא מדברת עלינו. זה לא סיפורים של פעם, זה הכל מסופר עלינו. אנחנו הולכים עזוקים עם יצר הרע, תמיד. אנחנו חושבים שאנחנו מחליטים, ואני בא לי. לא, לא אתה ולא כלום, אתה נגרר. אמנם אתה נראה כמו שוטר, אבל אתה שודד. זאת אומרת, כל אחד צריך להתעורר ולראות. פרשה עגומה, פרשת קורח. אחד מגדולי ישראל שיכול להיות. וואה, איזה מדרגות עליונות ואיזה שכר היה מקבל בגן עדן. בשביל טיפה כבוד, הפסיד את הכל וגרר איתו רבים וטובים, למטה לשאול. וכל זה בכוחה של ליצנות, בלי הוכחות, בלי עובדות, בלי ראיות, בלי שום דבר. חוזרים כמו מנטרה על אותם דברים. הוא ביזה, הוא לא ביזה, הוא אמר, הוא לא אמר, הוא רצה להנהיג, הוא לא רצה להנהיג. הכל זה בלבולים ופטפוטים של יצר הרע. רשעים מסורים ביד ליבם. מעטים הם הצדיקים שהם שולטים על הלב שלהם ויודעים איך לשלוט על רגשותיהם, על תאוותיהם, חמדתם וכו'. עכשיו כל אחד יעשה חשבון עד כמה באמת הוא שליט ברצונותיו. כמה הוא מסוגל למשוך ידו מצלחת שהוא מתאווה. כמה הוא יכול לדחוק את עצמו שלא לשתות או לא לאכול בשעה מסוימת. שלא להכניס עוד פעם את היד ולקחת סיגריה. כמה אתה גיבור? כמה פעמים אתה יכול להסיט את העיניים מלראות מראה אסור? בוא, תבדוק כמה אתה שווה.
אם תראה שאתה לא מסוגל, שזה קשה, ואתה נזכר שבעצם אתה לא רוצה ואתה בסוף כן עושה, אז תדע שאתה עזוק על ידי יצר הרע, והוא מוביל אותך לתחנת המשטרה. לא אתה מוביל אותו. אתה מובל ולא מוביל.